כן, שלום לכם, כאן אבי מטקטיקה לייל. הגיע אליי בחור מאוד נחמד וגם מרחוק, יהודה ושומרון, איש כוחות הביטחון, ולקח מאיתנו נרתיק קיידקס עם קרית, כמו שאתם רואים, חיפש הרבה זמן לאקדח שלו. מה שאתם רואים פה זה זיגזאואר P320 M18, אקדח של הכוחות האמריקאים, של המרינס, אקדח עם כוונת השלכה, יושב עליו טוב, יושב עליו בול. כאן אבי מטקטיקה לייל, שלום לכם.